באתי וראיתי את הכל בזמן סביבי. להתרגל היום רציתי אבל הכל יד השעה. תודה רבה, חג שמח! מה שלומכם? כולם פה תימנים? כן, אשכרה אם אני אעבור אחד בקהל, כולם... האמת שבמיוחד לערב אני הכנתי תפילה תימנית שביצעתי אותה בעבר עם יואב יצחק ביחד בהופעה. וזו הזדמנות בשבילי להתחבר לצד המועדף עליי בעדה, מה שנקרא, הצד התימני שלי, שאותו אני מאוד מאוד אוהב. ואתם מוזמנים לשיר איתי ביחד.